היי חברים, מה הייתם אומרים אם הייתי אומרת לכם שבלחיצת כפתור אתם יכולים להגשים את המחשבות היצירתיות ביותר שלכם ולהציג אותן בתמונה אחת מושלמת? עם גוגל AI סטודיו זה כבר לא חלום, הכלי יודע להפוך מילים לרעיונות ויזואליים, לאחד בין תמונות וליצור קונספט חדש, לדמות חללים וסביבות למידה, ליצור דמויות עקביות שילוו תהליך ולהמחיש תהליכים מורכבים בתמונה אחת ברורה. פה נמצא הקסם, לקחת השראה פדגוגית ולהפוך אותה לדימוי מוחשי שמעורר סקרנות ומכניס חיים בשיעור. איך עושים את זה? מיד מתחילים. אז איך עושים את זה? נכנסתי לגוגל AI סטודיו, קישור אני אשים לכם בתחתית הסרטון, והקשתי על try nano banana. כאן אני יכולה או להזין פרומפט הנחיה ליצירת תמונה חדשה מאפס וללחוץ על run, control, או לצרף בכפתור הפלוס תמונה קיימת, 1 או 2, ועליה לבצע מניפולציות פוטושופ מתקדמות ביותר בלחיצת כפתור. אפשרות נוספת היא להיכנס לג'ימיני דרך כתובת המייל שלכם. יש לכם פה אופציה של ג'ימיני, כאן אתם יכולים בעצם לכתוב לו את אותה הנחיה, את אותו פרומפט, או ליצירת תמונה חדשה, או להוסיף תמונה קיימת, ועליה לבצע מניפולציה, לבצע פוטושופ מהמקצועיים ביותר בלחיצת כפתור. איך עושים את זה? לצורך העניין אני יכולה להוסיף לו פה קובץ של תמונה שלי שאני צילמתי, ועל התמונה הזו לבקש לבצע מניפולציה. למשל, אני ארשום לו, צור את הדמות הזו בחליפה נשית אלגנטית. בכלים אני אבחר בתמונות באימג'ן. וזהו, זה כל מה שאני צריכה לעשות. אני אחכה מספר שניות ואני אראה מה גוגל יכול לעשות. וואו, תראו, הנה התמונה המקורית שנתתי לו. והנה אני בחליפה נשית אלגנטית. אני יכולה בכפתור הפלוס לצרף מספר תמונות, מספר קבצים, ולבקש מג'ימיני לשלב ביניהם. להשתמש באלמנטים בתמונה מסוימת או ברעיונות, ובעצם להפוך אותם לתמונה אחת. בואו תראו עוד יצירות עם כמה פרומפטים. אם למשל אתם רוצים דמות עקבית שתלווה את השיעורים שלכם בנושאים שונים, אתם יכולים לקחת תמונה שיצרתם או תמונה שיש לכם, ולתת פשוט הנחיה קצרה. לצורך העניין לקחתי את התמונה הזו שיצרתי בבינה מלאכותית, ורשמתי לו, צור את הדמות יושבת על האדמה וצופה בכוכבים בשמיים. בואו נראה מה יצא. אותה דמות יושבת על האדמה וצופה בכוכבים בשמיים. לאחר מכן רשמתי לו, הדמות מוקפת בעלי חיים, קופים, אריות, נחש וציפורים. ואותה דמות מוקפת בבעלי חיים. תראו איזה יופי, זאת אותה דמות, יש לי פה דמות עקבית שמלווה אותי ואת התלמידים בסצנות שונות ובנושאים שונים. ואם אני רוצה לדבר על נושא העיר והחשמל, אז אני יכולה לרשום לו, הדמות עומדת במרכז עיר גדולה, בניינים גבוהים ועמודי תאורה, והנה, אותה דמות עומדת במרכז עיר גדולה, עם עמודי תאורה ובניינים גבוהים. לאחר מכן רשמתי לו, אותה דמות עומדת בכיתה עם תלמידים שיושבים מולה, ותראו, זה הרעיון שלו לדמות. אפשר להעביר את הדמות גם לכיתה עתידנית, והכל בפרומפט פשוט וקל. כאן ביקשתי ממנו לקחת כיתה סטנדרטית, למחוק את כל השולחנות והכיסאות, ובמקומם ליצור פינות ישיבה שעשויות מכריות צבעוניות ונוחות ועמדות לפטופים. ביקשתי שיצבע את הקירות בצבעי פסטל רכים. וכאן המשכתי לבקש, קח את אותם מאפיינים של הכיתה, אחרי ששדרגת ושפצרת אותם לקריות צבעוניות, ותעביר אותם לסביבה טבעית בחורשה עם עצים. כמה פוטנציאל יש פה בפוטושופ בלחיצת כפתור לעיצוב סביבות למידה, רק תחשבו על זה. אז הכרנו כלי, שהוא לא רק יוצר תמונות, הוא שותף יצירתי שמבין הקשר פדגוגי והופך רעיונות חינוכיים לדימויים חיים. הוא מאפשר ליצור דמויות עקביות, לאחד בין מקורות השראה לקונספט חדש, לעצב חללים וסביבות לימוד ולהמחיש מושגים מורכבים בצורה פשוטה וברורה.
תחשבו כמה כיף זה לקחת מחשבה או השראה ולהפוך אותה לתמונה שמכניסה חיים לשיעור. אז עכשיו תורכם לנסות לשחק עם הרעיונות שלכם ולגלות איך בלחיצת כפתור ובפדגוגיה מדויקת כל שיעור יכול להפוך לחוויה. בהצלחה!